ברוכים. ברוכים עמית. הברוכים המתפנקים. עזבו הכל. שכחו כל מה שידעתם על מעדני חלב. עצמו את העיניים ויזכרו באהבה הראשונה שלכם. אביב! בשיחה הראשונה שלכם. אמת החובה. חובה עלייך שאת אוהבת אותי. מה? יחזו בהרגשה הזאת. סדרן למעלה 5. זה הרגע שלכם. הוא מגיע לכם. תודה רבה. אחרי שהקטנים נרדמו, לילה טוב גבר, חפרת, פרגנו לעצמכם, יש לי לב זהב, ופיתחו את הראש. מה קורה? הרימו את המילקי מוס, קלפו בעדינות את אריזת המעדן. אתה הולך שלם על זה, כן? אני לא פותח את זה עכשיו. תראה, יפה, ממש. מה אני עושה איתו? עזוב, מעריץ. מעריץ של מה? של הסופר? מעריץ של הסופר. חמוד! חמוד! עכשיו, כל מה שנותר לעשות הוא לבחור אם להתחיל במוס המפנק או בקצ... רבית? מה? לא, לא רבית. לא רבית. חדש, מילקי מוס. יגאל?